למה לרצות לאכול תנינים? איזו שאלה זאת? השאלה היא כזאת. פעם, בעבר, מאוד רציתי זוגיות. מאוד. עכשיו, בעקבות התהליך פה, התחדדה לי המחשבה שבעצם אני לא צריכה זוגיות, בעיקרון. אוקיי. למה לי עכשיו? ואם הייתה שיטה טובה, הייתה צריכה להתחדד לך מחשבה שאת לא צריכה שום דבר בכלל. יפה, בסדר. אתה לא צריכה לאכול. אני חקרתי את זה גם, אבל אני מעלה בכוונה את הנושא הזה, כי זה נושא שהרבה שנים הייתי תקועה בו. ולאכול אותם פחות שנים? לא, אותם שנים, אבל לא הייתי תקועה בזה. זאת אומרת, אתה תמיד... את יותר שנים מחפשת לאכול מאשר זוגיות. לא? מחפשת לאכול? אני אוכלת כמשהו רוטיני, לא... אני מוצאים בזוגיות, משהו רוטיני. אם את רעבה, את לא הולכת... אבל אוכל זמין לי, זוגיות לא. אוכל תמיד היה זמין לי. לא, גם זוגיות זמינה לך, השאלה אם את רוצה אותה או לא. אז העניין לא בחר... בראייה שלי לא... היא לא הייתה זמינה לי, אף פעם. אוקיי. בראייה שלי אף פעם לא הייתה לי זוגיות, למרות שהייתה לי. היו לי, אבל אני... זה לא... זה לא... זה לא. אז מה השאלה? אז השאלה, מה העניין הזה של הגבר אישה, מעבר להביא ילדים? מה יש בה? מי חושב שעניין? יכול להיות שאין, אבל כל העולם נמצא בה, כל העניין, מה שאני רואה. את שואלת למה כולם נמצאים? או למה שעתי? מה את שואלת? מה, אוקיי, לפי האמת המוחלטת. מה את רוצה? אני רוצה לדעת למה... כדאי לי להיות בזוגיות או לא כדאי לי, כאילו לעשות את ה... שיקולים בעל שנגד? כן. אם תהיי בזוגיות, מה היתרונות? מה החסרונות, את יודעת? החסרונות אני יודעת ממש. מאוד פשוט. בעיקר יודעת את החסרונות, אין לי יתרון אחד אפילו. בכל חסרון יש יתרון אחד. יש יתרון אחד, אבל חוץ מהיתרונות... תקשיבי, אני אסביר לך. מה היתרון בלהיות קיים? אם אתה לא קיים, אתה מצד אחד בזוגיות עם הכל, כי אתה לא קיים. אין אתה, אז אתה אחד עם הכל. גם אין זוגיות, אין שום דבר. מצד שני, אתה לא בזוגיות. עכשיו, אם אתה קיים, מצד אחד אתה נפרד מהכל, מצד שני, אתה גם יכול להיות בזוגיות עם משהו. אתה יכול לחוות זוגיות. מה אני בא להגיד? מה היתרון בלהיות קיים? זה אותו יתרון של זוגיות. אותו דבר. אותו דבר. מה זה זוגיות? זוגיות זה צמצום, בסופו של דבר. מה היתרון בצמצום? מצד אחד, אין בזה יתרון, למה שאני אגיד שאני צמצום? למה שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה? אבל מצד שני, ככל שיש לך יותר צמצום, יש לך יותר דינמיקה. יש לך יותר עליות, ירידות, התקשרות רגשית, רעידה, פחד. אז יש לי את זה בחיים בהרבה הרבה ממדים. למה אני צריכה את זה גם עם גבר? מי אמר שאת צריכה את זה? אני צריכה את זה גם עם גבר. שיהיה לכון. למה? מה את רוצה? את רוצה שאני אסביר לך מה טוב בזוגיות? מה את רוצה שאני אסביר לך? מה טוב בזוגיות? אסביר לך, אז אני אסביר לך. אם זוגיות... בוא נסביר מה טוב בזוגיות. בבסיס. בזוגיות טוב, שהיא הדבר הקרוב ביותר לדבר האמיתי. מה זאת אומרת? הדבר האמיתי זה להיות באחד עם הכל, בסדר? לאהוב את הכל, נגיד, נקרא לזה לאהוב את הכל. בזוגיות זה הדבר הקרוב ביותר לאהוב את הכל. למה? כי כל הרעיון של זוגיות זה הדבר שיש שם את האהבה. לדוגמה, נגיד שעבודה, יש לך גם קשר רגשי לעבודה, אבל פחות מלזוגיות בעיקרון. כי עבודה אתה יכול להחליף, לשנות, להתפטר. אני יותר יודע, אבל בעיקרון. גם אהבה לילד, אהבה להורים. נכון, אהבה לילד. נכון. זוגיות זה מכלל, נכון, זוגיות זה כל החבילה של המשפחה, של הילדים, כל הסיפור. עכשיו, אבל הבסיס זה זוגיות. עכשיו, איפה בן אדם יכול לחוות שאוהבים אותו בלי תנאים, שהוא אוהב בלי תנאים, שהוא לא מפחד, שהוא סומך, איפה זה? בזוגיות? כמודל. אפשר גם בלי זה. עכשיו, זה הדבר, עכשיו, זה הדבר הכי קרוב, רגע, קודם כל שאלנו מה טוב. זה הדבר הכי קרוב למקורי, זה החיקוי הכי מקורי. כאילו, אם אתה רוצה את החיקוי הכי קרוב למקורי, זה זוגיות. טובה, לא סתם זוגיות. אם תהיה לך זוגיות טובה, ככל שזוגיות שלך יותר טובה, ככה אתה יותר קרוב לחוות את האחדות. אוקיי.
כאילו אתה טועם יותר, איך מרגיש אחדות, איך מרגיש כיף, הנה, תהיה בזוגיות טובה, ככל זה ממש טוב, הנה, זה הכי דומה לזוגיות, אוקיי? עכשיו, זה מה טוב בזוגיות. כן. זה מה טוב. זה מה טוב. עכשיו, אלא מה? שאם זה בא לחשבון הדבר האמיתי, זה חשובים, יצא שכרו בהפסדו, בעיקרון. מה זה החשבון הדבר האמיתי? החשבון זה שיהיה לך את כל התחושות האלה, גם בלי זוגיות, לדוגמה. בזוגיות טובה, גם אם מישהו עושה לך הכי רע, את אוהבת אותו. זה כל ההבדל של זוגיות, מהן זוגיות. כמו שאני אוהב את עצמי, אני עושה משהו רע. נכון, בעיקרון. עכשיו, זאת אומרת שזוגיות זה המקום שבו את יכולה לבטא אהבה ללא תנאים. כמעט ללא תנאים. המקום שבו את יכולה לבטא שאת סומכת על מישהו בעיניים עצומות. עכשיו, החוויה הזאת אמורה בעיקרון להיות לך כלפי כל העולם. עכשיו, אם... אז קודם כל, זוגיות זה לטעום את זה. אבל אז אומרים לך, עכשיו תחפש, זה הטעימה, הטעימות, עכשיו תחפש את הדבר האמיתי. עכשיו, אם בן אדם נמצא בזוגיות, ולמה את היית בזוגיות ועד היום זה לא סיפק אותך? כי זה לא הדבר האמיתי, זה רק כאילו הדבר האמיתי. כי הזוגיות גרמה לך לרצות את הדבר האמיתי. כאילו, את בזוגיות גילית את המקום שבו את רוצה לאהוב בלי תנאים, ולא הצלחת לאהוב עד הסוף בלי תנאים את הבן זוג. גילית את המקום שאת רוצה שיעריכו אותך, אבל לא הצלחת להגיע למצב שמעריכים אותך עד הסוף. כאילו, הבנת מה את רוצה, אבל לא הצלחת לקבל את זה עד הסוף עם שום בן אדם. זהו, ואז? רגע, לכן זה טוב שיש זוגיות. קודם כל, לא אמרתי שאת צריכה. גם לא צריך, אולי לא צריך כל הזמן, אולי מספיק חצי חיים. עכשיו, הזוגיות נתנה לך, עוררה אצלך את ה... את היכולת. עכשיו, אנשים שהם מדוכאים, נגיד בחיים, הרבה פעמים זוגיות מצילה אותם. ונגיד, הם הכי מפנטזים על זוגיות. למה? כי זוגיות זה כאילו הבריחה לאחדות. כאילו, אוהבים אותי, אני אוהב, לא מלחמים בי. כאילו, כי אם כל יום אתה במלחמות, הזוגיות זה כאילו מקום שאתה לא במלחמות. זה הרעיון. עכשיו, אז הזוגיות עוררה אצלך את הרצון להיות במקום שבו את אוהבת בלי תנאים, אוהבים אותך בלי תנאים וכל שאר הסיפור, אבל את לא יכולה, לא הצלחת לקבל את זה בשלמות בתוך הזוגיות. כי עדיין, זה לא אותו דבר. כאילו, אני רוצה שיהיה הכי, הכי גדול, בלי תלוי, לא תלוי. נכון. יפה, עכשיו, ואז יש את המקום הפנימי. שאת צריכה לעשות עבודה פנימית אם את רוצה, ולהגיע לזה מבפנים. שאת תהיה בזוגיות עם כל מה שישנו ומה שאיננו. אוקיי? רגע, חכי, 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 חכי. ואז, אם את מצליחה להגיע לזה בשלמות, אז את כבר לא בזוגיות עם אף אחד. למה? כי אם את אוהבת את כל העולם בשלמות, אז את כבר לא מרגישה, לא יודעת יותר שאת אוהבת את העולם. בזוגיות רגילה, את אומרת, אני אוהבת את זה ולא אוהבת את זה. אבל אם את תהיה בזוגיות, אם תאהבי את כל העולם, אז את כבר לא תאהבי את העולם. כי את כבר לא יודעת שאת אוהבת את העולם, כי אין לך למה להשוות. כאילו בזוגיות את יכולה לחוות אהבה, כי יש לך למה להשוות. את אלה אני לא אוהבת, זה אני כן אוהבת. על זה אני לא סומכת, אני לא סומכת. אבל אם את תהיה בכל העולם בתחושה של שקט וזה וזה, אז כבר אין לך את התחושה של האהבה. כאילו, כי עזוב, אני כבר אוהבת את הכל, זה לא משנה לי בכלל אם זה כך או כך. עכשיו, ואף על פי כן, יש לך שקט נפשי. לפחות גם אם אני לא אוהבת אף אחד, אני גם לא שונאת אף אחד. הכל שווה. הכל שווה. עכשיו, אחרי שיש לך את האחד, עכשיו את בנפרדות. עכשיו, מצד שאת באחד, את אוהבת את הרעב, את אוהבת את האכילה, את אוהבת את הכאב, ואת אוהבת את התרופה, את הכל. אבל אז את נמצאת בנפרדות בכל זאת. את אוכלת, את לא רוצה כאב, וזה וזה. ואז בתוך הנפרדות שלנו, לפעמים את גם רוצה זוגיות. למה? כי את אומרת, אני רוצה לחוות אהבה בצמצום. כי אהבה כלפי כל המציאות, יש לי כבר. עכשיו אני רוצה לחוות אהבה בצמצום. למה שאני ארצה? אותו סיבה שאני רוצה לאכול. בעיקרון. עכשיו, השאלה היא תמיד זה מאיזה מקום זה מגיע הזוגיות. אם זה מגיע כתחליף, אז זה תחליף למקורי, ואז אתה מרגיש שחסר לך. ואם זה מגיע כתוספת, נגיד, למה אוכלים קינוח? לא חייב קינוח, אבל רוצים כאילו הרבה פעמים טבע בשביל הקינוח, נכון? נכון. זה לא דבר.
השאלה היא באיזה מקום. אם אתה אוכל רק את הגינוח, בלי לאכול את הארוחה, אתה לפעמים נשאר היום. אתה אומר, אני אסביר, ואז אני אוכל את הגינוח ואיהנה ממנו. מבינה? זוגיות זה תוספת, זה עוד מקום לבטא את הרגשות שלך. כי אחרי שהבן שהכל אחד, אם הבן שהכל אחד, אחרי שהבן שהכל אחד והכל שווה בעינייך, מהמקום של האחד, את כבר לא יכולה יותר לחוות אהבה כלפי שום דבר. גם לא שנאה, אבל גם לא אהבה. אני לא אוהבת ולא שונאת, זה שווה, זה אותו דבר, אין הבדל. ואז נכנסת הזוגיות, כי בנפרדות שלנו יש טוב ורע, וכו' וכו', ואז אתה בזוגיות. מה הבנת? עכשיו, אוקיי. עכשיו בואי נדבר עלייך. לך אולי יש עוד סיבה להיות בזוגיות. נסביר, כן. נסביר, ניתן עוד כיוון. אוקיי. בעיקרון, השאלה היא גם מה מגדירים זוגיות. מה זה זוגיות? אבל בהנחה של זוגיות, מה זה זוגיות? זוגיות זה אינטראקציה בין שני בני אדם שמוצאים חן אחד בין השני. זה בגדול, שנחמד להם אינטראקציה. עכשיו, אם זאת ההגדרה של זוגיות, אז אולי כדאי לך להיות בזוגיות. השאלה רק מה הכוונה זוגיות. אם זוגיות זה בשביל להגיד שאני בזוגיות, מה זה משנה? אבל אם את מוצאת מישהו שאת יכולה לשוחח איתו, לדבר איתו, כסוג של משקולת, כאילו, לא בקטע שהוא מאזן אותך, לא, שלא יאזן אותך. אני אומר, בקטע שיש לך פידבקים, שאת יכולה מישהו לדסקס איתו דברים, כל הסיפור, אז יש כאן בזוגיות, אבל אז זה לא זוגיות בקטע של אני רוצה להיות בזוגיות. כאילו זה לא בקטע, אני צריכה מישהו לצאת איתו לסרט, זה לא בעניין הזה. זה בעניין של פרטנר לדו-שיח, להתפתחות, שיש את כל ה... גם צייה בסרט, אה? גם, אבל את אומרת, אבל מה המניע? מקום אחר, זהו, מקום אחר. כי ההגדרה שלי, כשהגדרתי לעצמי, אז זה בעצם... כמה זוגיות ברמה חברתית? מה את אוקיי, תמשיך. לא, אני הגדרתי, אני דווקא הגדרתי בדיוק כמישהו להתפתחות, להתפתח, או ליישר קו, אחד מיישר את השני באיזשהו... נו, אז מה השאלה מלכתחילה? למה לא? זה ברור שכן, למה לא? את לא חייבת, את יכולה לבד. לא, אז יפה. ואז יש את השאלה המתבקשת הבאה, שתמיד עולה. כשיש רצון כזה, והוא לא מתממש, אז יש איזשהו... אתה מבין? הרצון, תקשיבי, הרצון, את אמורה בסוף את אמורה לזרום איתו. אוקיי, אני רוצה זוגיות, אני רוצה זוגיות. בסדר? אין לי זוגיות. אני רוצה זוגיות ואין לי זוגיות, אז אני רוצה זוגיות ואין לי זוגיות. עכשיו, אני רוצה להמשיך לרצות זוגיות, למרות שאין לי זוגיות, אני ממשיך לרצות זוגיות למרות שאין לי זוגיות. אני רוצה להפסיק לרצות. עכשיו, אבל תקשיבי. זה בסוף. בעיקרון כרגע, המיקוד שלך לא צריך להיות על אני רוצה זוגיות. המיקוד צריך להיות אני רוצה X. והזוגיות משרתת את ה-X בעיקרון. כאילו, אם את מחפשת מישהו לצורך דו-שיח,